ערב טוב לכולם, אני נמצאת עם מריומה המדהימה. את בעצם מנהלת את בית השנטי, ולטובת אלה שלא יודעים, תספרי לנו קצת על בית השנטי, על דברים שקרו בעבר, ומה המטרה שלך שיקרה בערב הזה? אז קודם כל ייסדתי את בית השנטי בשנת 1984, אני עושה את זה 34 שנה. עברו יותר מ-53 אלף בני נוער, שמבחינתי בחרו בחיים, זה נוער שנפגע מינית, אלימות פיזית, ננטש על ידי ההורים שלו, שזה דבר מאוד קשה כשהורים שלך חיים ונוטשים אותך, חיילים בודדים ובנות שנכנסו להיריון. הנוער הזה מגיע מכל קצוות הארץ, ללא מהעשירון העליון עד התחתון, מכל האתיופים, רוסים, דתיים, חרדים, ישראלים, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו הבית גם בתל אביב, יש לנו גם כפר ברמת הנגב, שבעצם פתוח 24/7 לילדים שמגיעים ממשרד הרווחה, מבתי משפט לנוער ומהרחוב. הילדים מקבלים בית לכל דבר, מהמעטפה החיצונית של העיצוב למטבח שפתוח 24 שעות, לשיטות טיפול שונות, כולל הדרך של בית השנטי. ובעצם הכי מרגש לדעת שברגע שהם בוחרים בחיים ולא בוחרים אחרי כל מה שהם עברו להרוס את עצמם ואת הסביבה שלהם, מה שהם עושים בעצם, הם הופכים להיות לוחמים של החיים, אז רובם מתגייסים לצה"ל ליחידות נבחרות, הרבה נהיים קצינים ומפקדים. היום, בערב התרמה היום, הבאתי בחור מדהים שעכשיו לומד עבודה סוציאלית, ובעצם הוא רוצה להמשיך את הדרך במכללת ספיר, הוא לומד את זה ועוד שנה מסיים. ובעצם מה שקורה, שזה השנה השביעית, ואנחנו בעצם מראש השנה ליום כיפור, זה שבוע מאוד מאוד מרגש, מחר אנחנו נוסעים כולם חזרה, לעשות יום כיפור ביחד בתל אביב, יותר מ-120 ילדים שצמים, שגם לא חייבים לעשות את זה, הם עושים את זה מטעם המורשת היהודית שאני מכניסה ומשרישה בבית של בית השנטי. יש לנו צוות מדהים של אנשים שעובדים יחד למען המטרה הזאת. אני רוצה להגיד שלראות ערב שנעשה ברגש, מסירות, ברמה כל כך גבוהה של דני אלפרט המדהים, של טלי ויובל, שפשוט נתנו את הבית שלהם, וכל כך הרבה אנשים נרתמו להגיע, זה כל כך לא מובן מאליו בזמן חגים כזה, ואני רוצה להגיד פשוט תודה, שנה טובה, גמר חתימה טובה, ואני רוצה להגיד לכל מי שרואה את זה, שיסתכל באתר של בית השנטי, שיסתכל על איזה ילדים מדהימים יש לנו, ושיכול להיות גאה שזה ישראל היפה. מה גרה לך, מריומה, להקים את המקום הזה? איפה את גדלת? ספרי לנו קצת על עצמך. אני נולדתי בניו יורק, הגעתי לארץ בגיל מאוד צעיר, אמא שלי ישראלית, אבא שלי אמריקאי. עברתי ילדות מאוד מאוד לא פשוטה, וכאשר אני חושבת שעברתי שיעורים כדי להיות מספיק חזקה להקים את הדבר הזה. אני חושבת שכל יום שעובר אני בהודעה לאלוהים, כי אני אדם מאוד מאמין על מה שאני עושה, כי אני מצילה את החיים שלי דרך הנתינה הזאת. אני היום לא עושה את זה כבר לבד, אנחנו קבוצה של אנשים, אבל בדרך הראשונה, ב-20 שנה הראשונות כן הייתי לבד. ואני חושבת שההבנה שזה ממשיך וימשיך וצריך להמשיך, והיום יש בית בתל אביב, כפר בנגב, אנחנו בעתיד מקימים בית בירושלים, אני חושבת שזה משהו שנותן לי כוח להמשיך, אבל אם לא הייתי עוברת את כל הדברים הקשים, אני לא חושבת שהייתי יכולה להבין בגובה העיניים ולהרגיש שהייעוד שלי זה המטרה. המטרה היא בעצם לתת לילדים כמוני לבחור בחיים ולהבין שהחור הזה יכול להתמלות באהבה ולא בחושך. מריומה, התוכנית פה רק התחילה, אבל אני רוצה להגיד לך יישר כוח, את מדהימה. ואני מחזקת אותך ומחבקת אותך, וכמו כל הקהילה הענפה פה, מחבקים אותך לכוח להמשיך. Love you!